שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שנה טובה. שנה תודה. היום ראש השנה, וקיבלתי הרבה איחולים לבביים בפייסבוק. הרבה איחולים. שנה טובה, נועם. שנה טובה, אבא קריר. שירבו סרטוניך כרימון, מישהו רשם לי. זה היה איחול נחמד. אבל אני לא אוהב את החג הזה. אני לא אוהב את החג הזה, ראש השנה. כי אני כל השנה פועל לפי לוח לועזי. אני קם בבוקר ואומר, בוקר טוב, היום השמיני לתשיעי, שמיני לספטמבר. בוקר טוב. אף פעם לא קורה שאני קם בבוקר ואומר, בוקר טוב, י' ז' במר חשבן. בחיים לא קרה לי. מה זה בכלל מר חשבן? איזה טמטום זה? זה כמו להגיד מיסטר ספטמבר, או בצרפתית מיסיה ספטמבר, או איך שלא אומרים את זה הצפרדים האלה. לא משנה, אני לא אוהב את החג הזה. אני לא מזדהה עם החג, בגלל שאני כל יום רושם תאריך ביומן שלי. שלום יומני היקר, היום 9 לספטמבר, בלה בלה בלה, אני רושם 2008, 2009, אז בגלל זה, שיש את הסילבסטר, אני מתרגש. אומרים, מה, זה לא יהודי, לא יהודי, מה? אני משתמש כל השנה בלוח שנה לועזי, אז אני אחגוג את סוף השנה של הלוח הלועזי, ותחילת שנה חדשה, זה הרי טבעי. בסילבסטר נורא התרגשתי, כי נגיד, בכיתה הייתי רושם 1999, ופתאום זה הופך להיות 2000. זה 4 ספרות יום-יום שאני רושם, משתנות. זה אירוע חגיגי. אולי אני אחגוג את המילניום היהודי. המילניום היהודי, זה יתרחש בשנת תף תף. זה יהיה חגיגה.